או אבא, אינני מבינה מדוע תפסו ומהי האשמה. יחד היינו בעת היריה, יחד ישבנו רחוק מהסברה. מדוע אפשרת את כל המעצר? הוא חף מכל פשע, הוא לא עשה דבר. רץ אל החושך כדי להגן עליי, לא ייתכן שפגע הוא באדם אחר. אדריאן, יש להושיע, מהר להתעשת, אביא את הרכב, הבא את המשרת. אוכל להסביר, הכל אי הבנה, תאמר לשוטרים, הרוצח אותו חופשי. אדריאן, ילדה שלי, הניחי לזה, מוטב שהוא נלקח ומוטב שכך או כך נגמר הסיפור. ועכשיו זה ברור לכל הנוגעים שהיה הוא אדם מסוכן, ובלכתו אפשר סוף סוף לישון לרווחה, אפשר לישון בשקט בלב שלם. אני עם ההחלטה, לבסוף מדובר במקרה בו אין שני צדדים, יש אותו להאשים. איני מאמינה, האם התכוונת, מה הכוונה? בטרם נכנסתי, שמעתי את סטפן בלט לי כל רסן על כך שיש לו יד בדבר. יש על הפרק דברים גדולים יותר, אחד חושבת, הרצח יצטייר. סטפן גם תומך בי, מוכר ובעשיר, לכך יש רוצח שמסתובב חופשי בעיר. יודע אני, ודאי התחושה קשה, אחרי הכל הן זו אהבה ראשונה. אך בואו ונודה על האמת, נכון שמדובר באחיינך, נתפס האיש ואקדח בידו גוהר מעל גופת אדם אומלל. בשמיים, האם אתה מקשיב? הועל נא לברוא, קצת שכל להביא. קירות אטומים, ודאי שומעים יותר. ריבונו של עולם, מדובר באדם. הקשיבי, ידונת, לפני שאת חוצה את גבולת טמטומת, הקשיבי לעצה, לכי לחדר, חשבי על הדברים. סטפן מחכה לך, הגיע הזמן שתנסעי לו. אני לעצמי חשבתי שיש עוד בעולם מעט חמלה ורגש, אך אתה כמו כולם. איך מתמוטטת כמו חומת קלפים, ילדות מפנקת מילים לאלפים, קורסת נחשפת צנעת אחים בדם. ריבונו של עולם, מדובר באדם. אין עוד גבולות, ילדת פרחים ודבש, מי את חושבת, דאג לך ודרש? באיזו חוצפה את מרימה את קולך, האיש הוא רוצח, ראי זאת בעצמך. איך מתרסקת חומה אחר חומה, הכל מתבהר בי, נפלה המסכה. מי האדם אשר מולי עומד? ריבונו של עולם, זה אבי הבוגד. בלבך חקוק לנצח מעל לכל דמיון, הבן בי איש יהיר, אני בהיריון. מעיניי, מאירים מביתי מחיי, אל תעזו יותר להראות. פרצופך הכפול, כמלאך מתהלך בעולם, אך ליבך לשטן הוא מכור. הסתלקו מפה, לכו.